ای مرز پرگوهر، ای خاکت سر چشمه هنر، دور از تو اندیشه بد و آینده مانی کجا بدان. הנה לכם מפת העדות, הדתות, המיעוטים באיראן, ואתם רואים כמה המדינה הזאת פגיעה וחשופה עדתית, עם אין סוף עדות שכל אחת שונאת את השנייה. כלומר, ידוע שמרגלים שהם עושים את זה מתוך אידיאולוגיה, הם המרגלים הטובים ביותר, כמו שהיה המרגל של המכון הביולוגי בנס ציונה, שעבד בשביל הרוסים הרבה מאוד שנים. הם לא רוצים כסף, הם הכי טובים. רבותיי, אם אנחנו מספקים נשק לקורדים, אם אנחנו מספקים נשק לבלוצ'ים, שאתם רואים אותם למטה, שזה סונים, שעושים עכשיו את המוות למשמרות המהפכה במזרח, והקורדים שאף אחד לא תומך בהם, תספקו נשק, זה הכל. או האזרים, שנתמכים על ידי בעלת בריתנו, אזרבייג'אן למעלה, או המוסלמים הסונים, שפה הסעודים יכולים לספק להם נשק, המוסלמים הסונים הערבים, בחוזיסטן, באחוואז למטה, אתם רואים את זה כאן, לאורך המפרץ הפרשי, בושר, שהייתה עיר ערבית, בושרה, עד שהשה הפך אותה לעיר פרסית. יש כל כך הרבה מה לעשות, גורמים איסלאמיסטים, סונים שיכולים להיכנס פה, אין סוף של גורמים ששונאים את המשטר הזה, ורוצים שהוא ייפול כל יום מחדש. אין מניעה שאנחנו, ארצות הברית, סעודיה, לא יתמכו בגורמים הללו. מה זה תמיכה? נשק. פה אנחנו צריכים את הברית, את הסעודים, תפילו את המשטר הזה מבפנים, הוא על קרעי תרנגולת. המצב הכלכלי גרוע, העדות בוערות, זה מה שקרה בסוריה, כאשר העדות, כן, אחת נגד השנייה. וצפיתי את זה שנים לפניכם, את המצב בסוריה. אז אני אומר לכם שהמצב באיראן הרבה יותר גרוע מאשר המצב בסוריה, והם מסתירים את זה האיראנים. המפה הזאת היא מאוד מעניינת, כי יש פה אין סוף אפשרויות. אני רואה בלי סוף אפשרויות. זאת החזית הפנימית. זאת המנהרה שאני מציע לכם, שדרכה עולים למעלה. לא מבחוץ על הפלה, להתרסק על המשטר. אוקיי, הפצצנו איזה מתקן חסר חשיבות באיראן. הרי אנחנו לא נפציץ את מתקני הנפט, ולא את מתקני הגרעין. אז במה זה עוזר? לתת להם עוד עילה לתקוף, להפנות את הזרקור אלינו עוד יותר? ההפך. החוכמה בחיים היא לתת לאחרים לעבוד בשבילכם. זה מה שאיראן עשתה. קחו את מה שאיראן עשתה, תיישמו. הם לקחו פרוקסים, נתנו להם נשק, והם עובדים בשבילם. נו, קחו פרוקסים שיתחילו לעבוד בשבילנו. הם לא יעבדו בשבילנו, הם יעבדו בשביל עצמם, שזה הדבר הטוב ביותר. הקורדים מתים להפיל את המשטר הזה שהוא מדכא אותם. האזרים בזים לו, למרות שחמנאי הוא חצי אזרי. ופעם אני אספר לכם למה חומני בחר בחוג'ת אל-אסלאם דווקא דרגת ביניים, אזרי ולא פרסי. אבל זה לפעם שנדבר על איראן, תזכירו לי. ואתם רואים את הבלוצ'ים, שהם מוסלמים סונים, שמתאבים את המשטר. ואתם רואים פה את הקשקאי ואת הגורמים האחרים, שהם כולם בעייתיים מבחינת המשטר, והכי בעייתיים זה אלה למטה, האחוואזים, שהם הכריזו שהם יקימו מדינה סונית עצמאית במזרח של המפרץ הפרסי. רבותיי, אלה נכסים, אלה גורמים שאפשר להשתמש בהם. خوش من ار تو سنگ خوره ای من و هنم جان من فدای خاک پاک می هنم به رد وطن شد بیشم دور از تو نیست اندیشم در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده با האמריקאים, אנחנו, אבל הממשל של ביידן אולי מתואם עם הממשל באיראן, עם המשטר, הוא לא, אולי לא רוצה להפיל אותם. כי הדמוקרטים הולכים עם שיעים, הרפובליקנים הולכים עם סונים, ככה זה. אז יכול להיות שאנחנו יכולים לעשות את העבודה. כבר תמכנו פעם בקורדים וסיפקנו להם נשק. הם מתים לזה. בהנחה שהם לא יפעלו נגד ארדואן,
כי זה מסבך אותנו גם שם, אבל יש איזונים שגם אנחנו יכולים לעשות. אבל אני לא בטוח שאנחנו כאלה מתוחכמים. אבל עם הסעודים, עם גורמים אחרים, אנחנו יכולים לפעול. עכשיו, אני רוצה לדבר, לקראת הזמן שלנו הולך ומתקצר, על הבעיה פה. מה הבעיה? תראו, הפיצול העדתי הוא החולשה הגדולה ביותר של המשטר באיראן, אבל הוא גם מקור העוצמה הגדולה ביותר שלו. מדוע? ותכף נראה מי זאת הגברת הזאת. מפני שמה אומר להם המשטר באיראן? אנחנו יודעים, אתם אזרים, טורקמנים, בלוצ'ים, קורדים, אחוואזים, קשקאי, פרסים. הפרסים, רבותיי, הם מיעוט באיראן. הם המיעוט הכי גדול, אבל הם כבר פחות מ-50%. כלומר, זאת קואליציה לא הגיונית שחייבת להתפרק במדינה כך גדולה. וזה נס שהם לא, מבחינתם שהיא לא התפרקה, כי הם עשו את מה שאמר לכם עכשיו. הם באו לכולם מולהם, אתם רוצים להתפרק? בבקשה. אתם רוצים להיות סוריה? בבקשה, אין בעיה. תתחילו לשחוט אחד את השני. אנחנו הערובה היחידה שאתם יציבים. והם אומרים להם, אתם יודעים מה? לסמך עלה, אנחנו לא רוצים להיות סוריה. טוב, אז נשאר איתכם. זה מה שמחזיק את המשטר. אבל, אם המערב יפעל, כפי שחומני פעל, רק להעתיק ממנו, ויקים למשל ממשלה גולה, שגם אולי אפשר להכיר בה, שבה ישבו פרסים, וישבו פרסים גולים כמו מרים רג'בי, ראש המוג'הידין חלק, שזה כל מפלגה אסורה, היא מוגדרת כארגון טרור בארצות הברית, למה? והיא ארגון שיעי פרסי, וישבו שם האזרים, וישבו שם קורדים, ותהיה קואליציה שתבוא ותגיע, וזה מרים רג'בי בכנסים הגדולים שלה בצרפת, שהיא עושה כל שנה עם עשרות אלפים של אנשים, מגיעים גם מארצות הברית, גינגריץ' היה שבר שעשה הקונגרס בעבר, בית הנבחרים, וג'וליאני, רודי ג'וליאני, והיו הרבה מאוד גורמים, בולטון ואחרים, כמו מהממסד הרפובליקני, אבל אם תהיה ממשלה כזאת, שתבוא ותגיד, ויקירו בה, אנחנו הממשלה האיראנית, ואנחנו ערבים לכם, שביום שאחרי, פה זה יום אחרי אמיתי, תהיה יציבות באיראן, הם יאמינו, והם יגידו למשטר, אנחנו לא רוצים אותך, כי אתה יציבות, אבל הם יותר, הם יציבות וחיים טובים. כשחומני ישב בנוף לדשתו, ליד פריז, מה הוא אמר כל הזמן? ברעיונות, שכולם באו להתראיין, לראיין אותו מהתקשורת המערבית. ביום שאנחנו נעלה לשלטון, תהיה יציבות באיראן, יהיה סדר, תהיה יציבות, הכל יישאר, הכל יהיה, כי אמרתי לכם, אנשים מפחדים משינוי, ברגע שהוא אמר את זה, שתהיה יציבות, הם אומרים, אתם יודעים מה? יאללה, נתמוך בו. והם עשו טעות חייהם, הם יודעים את זה היום. ראיתם את הגרף המדהים. ברגע שהאנשים הללו יגידו, לא יהיה מרחץ דמים, לא יהיה אנרכיה, לא יהיה כאוטי, משטר כאוטי, ויהיה יציבות, הנה אנחנו, כל העדות מסכימות על נוסחה עדתית, הם יקבלו את זה. לפרוץ מבפנים החוצה, לא מהחוץ פנימה. ואנחנו עוד נראה את זה. אז זאת מרים רג'בי, שבעלה מסעוד רג'בי עמד בראש המוג'הידין חלק, היום היא עושה את זה בהצלחה גדולה, אבל ארצות הברית הרשמית עדיין מחרימה אותה. אפילו האופוזיציה הפרסית מעריצה את ישראל, והטוויטר וטלגרם. دور دین جان ما پاینده با خاکی